עובדים כשליחים על קטנוע? זה מה שאתם צריכים לדעת על תאונות דרכים. שליחי אופנועים הם לרוב צעירים מאוד, או בני נוער טרום גיוס שרק קיבלו כרגע את הרישיון שלהם, או סטודנטים בשנות ה-20 המוקדמות לחייהם, שמחפשים הכנסה צדדית. שליחים על אופנועים נמצאים על הכביש מסביב לשעון, ולרוב נפגעים בתאונות דרכים, גם קלות וגם קשות. לעתים, למרות הנזק שנגרם להם, אני רואה שהם נוטים להמית באירוע, בעיקר מכמה חששות. הראשון מתוך חשש מהמעסיק ופגיעה בהכנסותיהם. השני, הם נמצאים כרגע בשלב בחיים שמבחינתם להתמקד כרגע בתאונת דרכים זה לא משהו שיכול לבוא בחשבון מבחינת הזמן שלהם. בסרטון הבא אני אתמקד בתאונות דרכים של שליחים ואתן עצות חשובות בנושא הזה. כמו כן, מה חשוב לפני שאתם עולים על האופנוע, מה חשוב לוודאות. אסור דבר ראשון לשליחים להתעלם מתאונות שקרו במהלך המשמרת. מה שהם צריכים לעשות כדי לא לאבד זכויות, בתביעות נזק גוף חשוב לדעת, ככל שהנפגע צעיר יותר, הוא עשוי להרוויח יותר כסף, ולכן סכום הפיצויים עשוי להיות גבוה במקרים רבים, אף להגיע למאות אלפי שקלים. השליחים היא אוכלוסייה צעירה כמו שציינתי, ונתון זה הוא קריטי לחישוב הפיצוי בגין המעורבות שלהם בתאונת דרכים. אחד הנזקים העיקריים לנפגעים בתאונות דרכים הוא אובדן כושר השתכרות עתידי. זהו ראש נזק העיקרי, שהוא כולל בעצם את מרב הפיצויים בתאונות דרכים. מכיוון שהשליחים בדרך כלל הם צעירים, ויש להם פוטנציאל פיצוי גבוה, כי ככל שהנפגע הוא צעיר יותר, הוא יכול להרוויח במהלך חייו יותר כסף, ולכן גובה הפיצוי עשוי להיות גבוה במקרים רבים, אף להגיע למאות אלפי שקלים כמו שציינתי. למרות זאת, לעתים מה שקורה, מה שאני רואה גם בתיקים מסוימים, שליחים לא מודעים לפוטנציאל הפיצוי הגבוה המגיע להם, ומתפתים להצעות נמוכות בהרבה המועברות אליהם בשלב מוקדם על ידי חברות הבן. הטיפ החשוב ביותר לרוכב אופנוע שהוא נפגע, דבר ראשון, לא לדפוק חשבון למעסיק, שממילא לא ייפגע מהתביעה. לכן אל תהסס ולאחר התאונה תפנה מיד לטיפול רפואי. במידת הצורך גם להזמין אמבולנס למקום התאונה. רוב מה שמעניין את המעסיקים השונים הוא רק לעודד את השליחים להעביר את המשלוחים שנמסרו אליהם במהירות האפשרית, כדי שהלקוחות יהיו מרוצים. ולכן כאשר מתרחשות תאונות דרכים, מהניסיון אני רואה בהרבה תיקים, במקרים רבים, יש נטייה של המעסיקים לגמד את התאונה, או לנסות לגמד, ולהפחית את חשיבות הפגיעות שנגרמות לשליחים. מעסיקים פשוט חוששים שהם ישלמו פרמיה יותר גבוהה לחברת הביטוח, או חלילה שהפיצוי שיגיע בעצם לשליח, הוא ישלם אותו מכיסו. אלא לא נכון הדבר. למעסיק אין סיבה לחשוש, מאחר ומדובר בתאונת עבודה. עובד שנפגע בעצם כתוצאה מתאונת דרכים בעבודה כשליח, דבר ראשון הוא תובע את המוסד לביטוח לאומי, ובהמשך, במידה ויש צורך, הוא גם תובע את הביטוח החובה של האופנוע שבו הוא רכב. חשוב להבין, ייתכן שלעיתים שברגע התאונה נראה כי מדובר בחבלות קלות בלבד, או שפשופים. יצא לי להתקל במקרים של חבלות קלות, שעלולים בהמשך להתפתח לסבל משמעותי, ולעיתים אף להעיד על פציעות חמורות יותר. לצורך הדוגמה, פריצת דיסק. חשוב לבדוק קודם כל על האופנוע, לשליח לבדוק גם ככל הניתן את מצב האופנוע, את קיומה של פוליסת ביטוח חובה כמו שציינתי. לכן חשוב, במידה ואתם מתחילים לעבוד כשליחים על אופנוע, חשוב, טרם עלייתכם על האופנוע, תבדקו שיש ברשות המעסיק שלכם ביטוח חובה מבטח אתכם במקרה של תאונת דרכים. במהלך עבודתכם בתאונת דרכים כשליחים על קטנוע, דברו איתי, אני אעזור לכם.